נראה לי אבל שזה הפחד הכי גדול של כל בחורה, שכאילו האקס שלה והנוכחי התחברו. ואיך הזניחו את הבנות ואתן לא טסות לחולה? ממש, והבנים לדובאי. אל תדאגי, זה לא יעבור בשקט. חד משמעית, אני חייבת לציין שאני ממש רואה שאת ככה צוברת את עונך מתוכנית לתוכנית. מעבודה לעבודה, כן, עובדים. וראית ככה את כל הפערי שכר שפורסמו בין כל הנשים, מה את חושבת על זה? כן, ראיתי את הפערי שכר שפורסמו. חלק הם נכונים, חלק הם לא נכונים, אז ממני אמור לי למסור שכאילו אין תגובה לגבי זה. אבל אני מאוד מאוד מרוצה ממה שקיבלתי. ואיך היה להיפרד ככה מטאב פרינס על הבוקר? היה נורא. זה נורא נורא קשה. אני גם עכשיו עוד חושבת עליו. את לא תהיה הקפטן, את לא מבינה? אין. לא, אני שומעת פה מי יהיה הקפטן, הן מתווכחות, והן לא מבינות שאני יהיה הקפטן, ולא משנה. אמרת להם את זה, אגב? הם יבינו את זה נורא מהר לבד. מי יעשה בייביסיטר בזמן הזה? יש לו אבא. קל, הוא מקלח, הוא מחליף, הוא גם יודע להלביש יפה, כמו שהוא מלביש את עצמו. ומה, אני רואה שככה יחסים ביניכם טפו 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 בסדר עכשיו. כן. אחרי שהוא ישב אצלכם ובכה את נשמתו על זה שהפגשתי אותו עם אבא שלו. לא יצא לי לדבר איתו בנושא. אני לא אשקר שגם כואב לי. כואב לי, באמת כואב לי, כי יש פה מעורב פה ילד. אנחנו כבר הרבה יותר טוב, אנחנו מסתדרים. שמנו את זה מאחורינו, אנחנו כבר התבגרנו לתוך הסיטואציה, אנחנו כבר לא מתנהגים כמו טיפשים. ואני ממש שמחה על זה, כי זה שקט נפשי שאין דברים כאלה. איך התמודדת עם הזמן בבית שהייתם ככה, שניכם ביחד כל הזמן? שלושתנו, אנחנו גרים עם הבן זוג. האמת שהיה כיף. גמרי, אגב, כשאמרת בית מהמם, זה ישר לקח אותי באמת לבית החדש של אבא שלו, אייל גולן. זמנת לחנוכת בית? לא. אוקיי, ואיך את עם זה? בסדר גמור. מהמם. אז באמת מעניין אותי לדעת מי ישמור עליו עכשיו כשאת בצילומים. הבן זוג שלי, אנחנו גרים באותו בית, מן הסתם מה שהשתנה שזה רק כשאימא יצאה. ובימים שאייל לוקח אותו, אז אייל כמובן, יש לו גם אבא. לגמרי, הוא נתן לך כמה טיפים? לא לקחתי טיפים מאף אחד. לירן הבנתי בדרך כזה בדיוק עולה לכאן. נכון, באמת שהוא סתם לקחת ממני משהו, אבל זה עוד תירוץ לראות אותו, את לא יודעת כמה בכיתי בבוקר. זה הפרידה מאוד קשה. אשכרה, מה יהיה בצבא כאילו עוד כמה חודשים? אני לא יודעת, אבל זה ממש הכנה לטירונות, גם הגעגועים, גם הסיטואציה. בסדר, נעבור את זה. הרבה בנות בחדר אחד, קצת קרב, קצת אקשן. נכון. נראה לי צחוקים להיות עם עוד מישהי בחדר. אני פשוט מקווה שיביאו מישהי בווייב שלי, שתלך לישון מאוחר. שלא היה לי בעיה עם זה, את מבינה? כי אז אני לא יכולה לעשות כלום. חייב מישהי שתלך לישון מאוחר. תדעי לך שהציעו לי חדר לבד בצבא, ואני לא רציתי חדר לבד. אני קודם כל חושבת שזה ממש ייצור אנטגוניזם, ואני לא מעוניינת, ואני אחת כמו כולם, ואני גם יכולה להיות בחדר עם בנות, אני לא בן אדם שונה, ונראה לי יותר חווה ויותר צחוק אם להעביר את זה עם כולם מאשר לבד. בסה. ואת האמת, אני חייבת להגיד לך שאני מה זה סקרנית על תקווה. יש לנו, מה זה אישו לא פתור? אני פשוט, באח הגדול, הודדתי קצת את ירדן. ואני לא יודעת אם היא יודעת או לא יודעת, מי בא לי קצת בעמוק או לא בעמוק. חברים, אנחנו עוד לא דיברנו, ואנחנו צריכות להיות חברות. אני בונה על תקווה. סגור, אנחנו לא נהרוס את זה. אגב, בבית, מי יותר מבין בכדורגל, את או לירן? את האמת שלירן משחק כדורגל, הוא כאילו סבבה עם זה, אבל לא יראה עכשיו משחק. כאילו, את האמת, יש יותר סיכוי שאני אראה משחק כדורגל. אני אוהבת לראות, אני ממש סבבה עם זה. כמו שאמרתי, הייתי משחקי כדורגל כל החיים שלי, ואני קצת טומבוי בקטע הזה. כאילו, נראה לי שהולכים לראות אותי קצת צורף את המגרש, אני מקווה. אגב, ראינו באמת שלירן, את יודעת, גם כזה בכדורגל, וגם ראינו שהוא היה בחופשה עם בן זיני, האקס שלך. איך זה היה? כן, בן ולירן היו ביחד במולדת שגם כולה גולדסטאר, זה היה מאוד מצחיק, זה היה במקביל כזה. לירן הוא הבן זוג שלי, הנוכחי שלי, אני יודעת מה יש בינינו, הוא יודע מה יש בינינו, שום דבר לא יכול להרוס את זה. וברגע שבן נמצא שם, את יודעת, אז זה בנחלת העבר, והוא נמצא שם, אנחנו נתמודד עם זה, והם היו ביחד והכל סבבה, כי בסוף דבר אין להם מה לריב, וגם אני ובן לא בריב, זה פשוט נתק כזה של החיים והכל בסדר. נראה לי אבל שזה הפחד הכי גדול של כל בחורה, שכאילו האקס שלה והנוכחי התחברו. לא בפחד של התחברו, זה בהחלט היה מוזר, כאילו זה היה מאוד מאוד מוזר לדעת שהנוכחי שלי והאקס שלי יהיו ביחד באיזושהי יום הולדת, אבל זה ממש ממש בסדר. בן החליף איתו כמה מילים?
כן, היה להם כמה שיחות, והם גם דאגו להגיד אחד לשני שכמובן שהם לא בריב מאיזושהי סיבה, אז אמרתי, ברור שאין לכם מה להיות בריב, כאילו, באמת שהכל בסדר. בן עדיין ממשיך להוציא עלייך שירים. שירים, אייטמים, בסדר. זה יעבור יום אחד. אני פשוט רוצה להיות עם הראש קדימה ולהאמין שאנחנו ממשיכים הלאה ועוברים הלאה, ושזה יעבור. ואנשים רואים את זה מהצד, כאילו, אני בשלי, וזה מה שחשוב. ושכל אחד יעשה את ההחלטות שלו, מה שנקרא.